כתוב שנפל הגורל בחודש אדר, שמח המן, שנפטר בו משה. איך הוא אמר המן? פרשנות. כשם שהדגים בולעים זה את זה, כך עכשיו נבלעים, ככה חשב. אמר לו הקדוש ברוך הוא להמן, נדמה לך. דגים פעם נבלעים, פעמים בולעים. עכשיו אתה ודאי תהיה נבלע מהבולעים. מה הכוונה? זה עמוק מאוד המדרש. הייתי עשר בני ציוני ויסוד גדול. אומר, תמיד שפתחו דג, זה חקירה שהצליחה. פתחו את הבטן שלו, היה בתוכו דג. הוא בנה דג. תשים לב, הוא אומר, אף פעם לא מצאו את הזנב בפנים. כשאתה לא צריך לדג לבלוע אותו, הזנב שלו, אתה צריך את הזנב בפנים, אבל... ומצאו תמיד הראש פנימה. שמאמינה שהשם מזמין את הדג לתוך הדג השני. ואם הוא ירדוף לעזר לו כלום. עד שהשם נגיד לדג, תכנס פה, הוא לא יכנס. זה היה זה. לכן אסור להפסיד שום מילה במגילה. כי כולה רזין, דרזין, דרזין. הכל בהסתר. ומרדכי עשה הכל ברוח הקודש. והבליע את שם השם רק, רק ברמזים. אין שם שם השם במגילה. אבל יש דעה שכל פעם שאתה המלך בלי אחשוורוש זה מלכו של העולם. ונרמז ברמז, יבוא המלך והמן היום, תהיות בתקבבקה. והמן הבין שעומדים להמליך עליו שם הבעיה, הוא אמר, כל זה איננו שווה לי. זה איננו שווה לי, סופי תיבות הבעיה. רק שמרדכי עשה את זה בשם הבעיה בהתחלה, בתקבבקה, ועשה את זה בסוף. זה לא עזר לו. לא עזר לו כלום. בגלל שעם יסק שהוא לומד תורה, אין מי שיציק לו.